מנהל מוזיאון הכנסת, דוקטור משה פוקסמן שאל, שלום לך. שלום רב. הזכרנו את זה כבר, אתמול ציינו 72 שנים לבחירות הראשונות לאספה המכוננת, עוד לא לכנסת. ספר לנו קצת, תזכיר לנו מה אפיין את הבחירות האלה שנערכו ממש בשלהי מלחמת העצמאות? אז היו באמת הבחירות הראשונות לכנסת. אנחנו מדברים על אחוז הצבעה הגבוה ביותר בתולדות מדינת ישראל מאז שהתחילו בחירות ועד היום, בערך 80 וכמעט 87% הגיעו להצביע. זה היה באמת בחירות עם התרגשות אחרי 2000 שנה. יש המון קטעים שאנחנו מכירים שאנשים בחרדת קודש התעוררו ב-5:30 בבוקר בשביל לנצל את הזכות הדמוקרטית שלהם ולהצביע ראשונים. נערו באוטובוסים. נערו ממש באוטובוסים. וזו הייתה מערכת בחירות לראשונה שבה השתתפו כולם, גם החרדים והרוויזיוניסטים וכל תושבי מדינת ישראל, וזה הבחירות לאספה המכוננת שמיד כעבור כמה ימים ברגע שהתכנסה והייתה אמורה בעצם לחוקק חוקה, הפכה להיות הכנסת הראשונה. הזכרת שיעור הצבעה גבוה מאוד, 87% נדמה לי, נכון? כמעט, כן, כמעט 87%. על מה הייתה הצבעה? על מה התווכחו שם? אז על מה התווכחו? קודם כל כמובן הייתה את הוויכוח מי הביא את המדינה, מי הביא את מדינת ישראל. האם כמובן שתנועת החירות בראשות מנחם בגין והאצ"ל אמרו אנחנו גירשנו את הבריטים, אנחנו הבאנו את מדינת ישראל, מפא"י רק עשתה לנו בעיות בדרך, היא רק הקשתה, היא הסגירה אותנו, סזון, אלטלנה וכולי. לעומתם מפא"י באה ואמרה אנחנו הקמנו את מדינת ישראל, אנחנו כוח המגן, נלחמנו בצבאות ערב, נלחמנו בערבים פה בארץ בשביל להכריע אותם ולהקים מדינה. זה היה דבר ראשון. דבר שני זה כמובן היה על החברה הראויה במדינת ישראל, היה לנו את מפא"י, מפ"ם וכולי, שאמרו בוא נקים פה משק סוציאליסטי לתפארת, משק שהוא על ידי המדינה ועל ידי משקי הפועלים, והיו את הציונים הכלליים שדיברו על שוק חופשי. וכמובן האם להמשיך ולהילחם, זו הייתה סוגיה מאוד מאוד חריפה שהייתה בבחירות, שמצד אחד יש לנו גם את חירות אבל גם מפ"ם. מפ"ם הייתה חלק ממניה את אחדות העבודה, שמי שזוכר זה היה להם כרזות של ארץ ישראל השלמה עם דגל אדום מעליה, והם לחמו על זה שצריכים להמשיך ולהילחם ולא לקבל את גבולות שביתת הנשק, לעומת מפאי שאמרה הגיע הזמן להפסיק להילחם ולבנות את המדינה. כן, איחוד מאוד מעניין היה שם הבחירות האלה, נדמה לי חד פעמי, בין החרדים לבין הציונות הדתית, עם תנאי של החרדים רצים ביחד אבל בלי נשים. נכון, שזה היה גם פעם ראשונה וגם אחרונה שהחרדים והציונות הדתית רצים ביחד. יש מודעות בחירות מדהימות של הרב קהנמן מייסד פוניבז' ולצד הציונות הדתית ביחד בהצהרות ממריצים את הבוחרים להצביע, אבל התנאי היה של החרדים אנחנו הולכים רק אם אין נשים ברשימה. הדבר הזה עורר מאוד צערה בציונות הדתית, נשות הציונות הדתית מאוד התנגדו ונוצר קרע, ולבסוף הם אפילו החליטו שהן מקימות מפלגה משלהן ורצות לבחירות לכנסת, ומפלגה מאוד מעניינת של פועלות דתיות, טובה סלנדראי, שרה שטרן קטן, נשים שאחר כך יהיו, הייתי אומר, מליבת המפד"ל לימים, הם הובילו את המפלגה הזאת, וגם מעניין לראות את התעמולה שלהם. זאת אומרת, במקום הצהרות וכאלה היה להם יותר מסיבת תה אצל גברת זאת בשעה 16:00 ומסיבת תה כאן, והיה באמת מערכת בחירות מרתקת, הייתי אומר. שזה סיפור, זה סיפור נשי מעניין וחשוב אחד, אבל זו לא הייתה מפלגת הנשים היחידה בבחירות האלה. נכון מאוד, נכון מאוד. קלמן, אתה בקי מאוד בהיסטוריה, והייתה לנו גם את ויצו. ויצו שאנחנו מכירים, אני אישית שלחתי את הבנות שלי למעון ויצו. אז ויצו זה לא רק מעון, אז זו הייתה מפלגה, מפלגת נשים למען נשים, שהתמודדה לכנסת, ובניגוד לפועלות הדתיות שלצערנו לא הצליחה לעבור את אחוז החסימה, והיו צריכים להמתין הרבה זמן ולחזור למפלגת האם כדי להיכנס לכנסת, ויצו הצליחה להכניס נציגה מטעמם, את רחל קגן, אישה מאוד פמיניסטית שנלחמה בכנסת למען זכויות האישה כמעט בכל חוק וחוק שעבר בכנסת באותה תקופה. וגם כאן מעניין מאוד שהם אומרים, ויצו אומרים, עכשיו עוד מעט הבחורים יחזרו מהחזית, ואנחנו שעמדנו שם ועשינו וקיבלנו עלינו משרות כדי, בגלל שהבחורים יצאו לחזית, מה יהיה איתנו עכשיו? אם אתם רוצות שאנחנו נדאג שמקומנו לא ישכח, תצביעו לויצו. עוד איש מעניין שניסה להיכנס לכנסת ולא מאוד הצליח, ישעיהו ליבוביץ'. נכון, זה מאוד מצחיק, אבל ישעיהו ליבוביץ',
שאנחנו מכירים אותו כהוגה דעות, כפרופסור, כן. הוא גם היה לו פרק פוליטי נשכח שאנשים פחות זוכרים, והוא הקים גם מפלגת הפועל הדתי שהייתה אמורה לרוץ במסגרת הפועלים הדתיים בהסתדרות, והוא ניסה לארגן אותם לידי מפלגה שתהיה מצד אחד דתית אבל מצד שני מאוד סוציאליסטית ושמאלית. ותאר לך אם הוא היה נבחר לכנסת, ובמקום להכיר אותו כפרופסור עם דעות והוגה דעות שמשפיע על השמאל בארץ, היינו מכירים אותו כעסקן פוליטי שאולי העביר חוק כזה או אחר, אבל... מעניין לדמיין את זה. כן, מאוד. בנישה טיפה אחרת, מפלגות הדתיות גם היו בבחירות האלה. נכון, היו לא מעט מפלגות הדתיות. היה לנו את מפלגת התימנים שרצה, שהצגה את התימנים בארץ והצליחה להכניס מנדט, מנדט אחד. היה לנו את מפלגת הספרדים ועדות המזרח, שהגיעו להישג של 4 מנדטים, וזה מאוד מאפיין את הבחירות הכנסת. עם פוליטיקאי בולט שגם נשאר אחר כך גם בכנסות הבאות, בחור שלום שטרית. נכון, הוא נשאר, והוא אחר כך נהיה גם שר המשטרה. הוא היה פוליטיקאי מאוד בולט, שאחר כך עבר למפאי והיה... הייתי אומר אולי מעין נציג המזרחים במפאי במשך הרבה מאוד שנים. עוד זווית אחת מעניינת, מנחם בגין עם חירות נכנס נדמה לי עם 14 מנדטים, והייתה נכון. גם מפלגת ז'בוטינסקי אחרת. נכון, אבל גם אולי כדאי להגיד שהתוצאות של הבחירות, אפשר להגיד שהן כאילו תמונת מראה להיום. זאת אומרת, הימין בראשות בגין והציונים הכלליים מאוד קטנים, 21 מנדטים, ויש דומיננטיות מוחלטת של מפלגות השמאל. והמאבק המעניין, כמו שאמרת, הוא בין הרוויזיוניסטים, רשימה הוותיקה שז'בוטינסקי עמד בראשה לאורך הקונגרסים הציונים השונים, לעומת חירות של בגין ואנשי האצ"ל שנלחמו למען הקמת המדינה, ויש פה נוקאוט מוחלט של מנחם בגין שלוקח את כל הקולות בזכות ההילה, הייתי אומר, של המשחרר, של המפקד הצבאי שנלחם, לעומת עסקני התנועה ושלא עוברים את אחוז החסימה, ובזכותם אז ג' שהייתה האות המסורתית של התנועה הרוויזיוניסטית נשארת פנויה, ואגודת ישראל מאז ועד היום שיחה חייבת להם את האות הזאת. זו ג' וכל השאר היסטוריה. תגיד, ברמה הפרקטית, איך הרימו מיזם כזה בתקופה כזאת? אנחנו, אתה יודע, תוך כדי או בשלהי אמרנו מלחמת העצמאות, מדינה חדשה, אלה בחירות ראשונות, איך הרימו את הפרויקט הזה? תראה, מבחינה פרקטית זה גם היה מאוד מאוד קשה. רק שתבין, בשביל ליצור את פנקס הבוחרים, הטילו עוצר, עוצר על מדינת ישראל. אנחנו היום רגילים לסגר, ואנחנו רגילים ומתלוננים על הסגר, אבל אז היה עוצר משעה 5 אחר הצהריים עד חצות הליל. אף איש לא יוצא ולא נכנס, ואנשי הממשלה עוברים בית בית, וככה הם רק יוצרים את פנקס הבוחרים הראשון של מדינת ישראל. אז רק תחשוב על פנקס בוחרים, אז כמה קשה לארגן בחירות. 1,000 קלפיות שמתפרסות מצפון הארץ ועד הדרום בחזית. אנחנו מדברים על כך שעדיין הסכמי שביתת הנשק עדיין לא חתומים עם ירדן, עדיין לא חתומים עם סוריה, זאת אומרת עדיין יש אש בחזית, וצריך לקיים בחירות. והבחירות האלה מאוד קשות, אבל הייתה הירתמות. אני חושב שמה שאפשר היה לעשות פעם עם הכוחות וההירתמות של העם אל מול הרצון פעם ראשונה לקיים בחירות, שום דבר לא יכל לעמוד בפני זה, גם לא המצב הביטחוני. מרתק. דוקטור משה פוקסמן-שאל, מנהל מוזיאון הכנסת, תודה רבה לך. תודה רבה.